שמש של חורף, כתבה ריקי זקן. אני והשמש, חברתי הטובה. אני והשמש יצאנו היום בעקבות אהבה. בין אבנים קטנות צומחת חבצלת, בין הסלעים מחייכת רקפת. והרי השמש מטיילת, חברתי הטובה. מפזרת מטובה לסביבה. וכך פתאום, באמצע היום, אמרה היא שלום. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי. אמרה שהיא צריכה ללכת לה, ודי, והשמיים נפתחו כך מעליי.